שמח על כל אחד שאומר שהוא יהודי, אבל אנחנו היום מדברים יהדותי, כי בלי יהדות, אז אנחנו מתייחסים אך ורק למוצא בלבד, ואנחנו צריכים את התכנים, וזה היהדות. נשוב קצת אחורה, לפני שנים רבות, בשעה שנבחרתי למועצת הרבנות הראשית לישראל, זעקתי את הזעקה הגדולה במועצה, והייתי שם ב4 מועצות, שצריך להרים את הכל, שאכן באמת ידונו לפי משפט תורה, ובעיקר העיקרים קודם כל רבנינו, רבני ערים, רבני היישובים, שכל רב עיר, כל יישוב צריך הוא לדון בדיני אמונות, ואם הוא לא ראוי לכך, שיהיה לו בדיני אמונות, הם אנשים ראויים, ויש. זו הייתה זעקה בקריאת קודש, שהלכה והצטברה, ואספה תאוצה גדולה ברוך השם, והיום אני מאוד שמח שאתם לא באים מכוחי, אתם באים מכוחה של תורה, וברוך השם עושים חיל. יש ברוך השם היום בתי דין דיני אמונות, היום לא רק בארץ, אלא גם מחוץ לארץ. ואני זוכר רבותיי, שבשעה שהתחלתי עם המאמץ הזה, בקריאה לייסד בתי דין דיני אמונות, יצאתי גם לחוץ לארץ, ושטחתי את כל הבקשה הזו בפני רבנים גדולים בחוץ לארץ. וזה לא היה פשוט לומר להם את הדברים האלה, ואספר לכם משהו שיסביר לכם עד כמה הדברים האלה כל כך חשובים. אז היה אחד מגדולי מועצת גדולי התורה של ארצות הברית, אז הגעתי אליו, זקן, חכמים, עניו והכל, ושטחתי פניו את העניין הזה של דין תורה, בתי דין דיני אמונות. הוא בקשר רב ובהנפתנות גדולה שומע אותי, הוא אומר לי, הרב ערוסי, עם כל הכבוד לדברים החשובים שאתה אומר, ואנחנו עוסקים היום בקשרוס, אנחנו עוסקים בדברים שאנחנו נקבועס, כאילו, מה לך ולכל הדברים האלה, שעדיין אנחנו לא ראויים לכך כאילו. אמרתי לו, כיוון שכבודו הוא גדול ואני קטן שבחבורה, אם ירשה לי לומר דברים מקרב לב. הוא אומר, בבקשה. אמרתי לו, כבוד הרב, אם לא תייסדו בתי דין דיני אמונות, סופכם מרבים ממזרים בישראל. וזדעזע. אלה היו דברים מטלטלים, זה לא דבר פשוט. הוא אומר לי, הכיצד? אמרתי פשוט. אצלנו במדינת ישראל לפחות יש לנו בית דין רבני, ויש לו סמכות לדון בדין תורה. שדדו אותנו, הוציאו את זה, והיום ברוך השם מחזירים את זה, כן? אבל עדיין יש איזו כתובת שדיינים לפי דין תורה. אצלכם, הרי זוג שהוא מתגרש, הוא בא מהערכאות של גויים, כי אין לכם בתי דין. ואז כשהבעל בא להתגרש, אתה לא כל כך בטוח שהוא מתגרש, לא מכוח גט מעושה. הוא הזדעזע. הוא אומר, אני אביא את הדברים האלה למועצת גדולי התורה. לא חלף שבוע ימים, רבותיי. שבוע ימים לא חלף. נציג מועצת התורה של אמריקה הגיע למועצת הרבנות הראשית לישראל, ואמר להם, רבותיי, ייסדנו בתי דין אמונות. ומאז התחילו בכל קהילות השונות, שהן קהילות שפועלות על פי התורה הקדושה, ייסדו בתי דין דיני אמונות מסיבה פשוטה, כי זה היה המפתח שאכן באמת, אם חלילה בני זוג מתגרשים או משהו, לפחות נדונו בדין תורה על פי דין תורה, ולא חס וחלילה על פי דין שאיננו דין תורה, שעלול להיות גט מעושה. וברוך השם, רב ומתרבים קהילות, גם בחוץ הארץ, אין לומר בארץ, שמייסדים בתי דין דיני אמונות. ושוב נחזור לענייננו. אנחנו צריכים לדעת שבשעה שבאנו לארץ הקודש, הדבר היה ברור, כמו שבאנו לארץ הקודש וייסדנו מדינת ישראל, כדבר מובן מאליו שצריך להיות הדין היהודי. אבל מה לעשות? אנחנו יושבים כאן והדומה לנו, נודה ונתוודה, שגינו, לא היינו מבין המובילים של ייסודה של מדינת ישראל. הציונות הכללית הקדימה אותנו, וישר כוחם. הם היו הראשונים בייסודה של מדינת ישראל. אם אנחנו היינו הראשונים שמייסדים את מדינת ישראל,
אפשר שברוך השם שכבר אז היינו מעגנים את העניין הזה של דין התורה כדין הנוהג במדינת ישראל. כמובן, נעבוד שיהיה מתאים ויהיה מתאים בעזרת השם יתברך. אבל אנחנו אחרינו חזקנו אחריהם. אנחנו באנו אחריהם. זה טוב שחרנו לפחות את זה. אבל מאחר והסדו את המדינה, והמדינה על פי דין שהם מכירים, הם לא מכירים דין אחר. עכשיו שכאמור, ברוך השם, מתחילים להתייסד דין אמונות, צריך להרבות כל מה שיותר, על מנת להחזיר עטרה ליושנה. מדינת ישראל איננה יכולה להיות מדינה יהודית יהדותית, בלי הדין היהודי. כשם שאין אומתנו אומה אלא בתורותיה, כך אין מדינת ישראל יכולה להיות מדינה יהודית יהדותית, בלי דין התורה. חד וחלק. וכשאנחנו מדברים דין תורה, שוב אני חוזר ואומר, בגילוי לב, ודאי שאנחנו צריכים להתאים את דין התורה למציאות חיינו. זה דבר ברור, אין ספק בדבר. אבל קודם כל צריכה להיות ההכרה הזו, שאין מדינת ישראל יכולה להיות מדינה יהודית יהדותית, בלי דין תורה. צריך להיות דין התורה הדבר הראשון במעלה. ולכן, באמת כתוצאה מכך, אז ניגשתי לגדולי ישראל בארץ, בחוץ הארץ, ואני זוכר, הייתי אצל הרב מרדכיהו זכר צדיק לברכה, אצל הרב אברהם שפירא זכר צדיק לברכה, וכל אלה. וכשהם שמעו את הדברים האלה, אז באמת נתנו לי את הכוח. יש לציין, הרב אברהם שפירא זכר צדיק לברכה, הצטיין ביושר ובענווה. הוא אומר לי, הרב הרוסי, אנחנו עוד לא בנויים לעניין הזה של משפט התורה. אמרתי לו, נהיה בנויים אם אנחנו נקבע שיש צורך במשפט תורה, משפט התורה יתפתח, וכך נזכה שיהיה לנו משפט תורה הלכה למעשה. ברוב גדלותו, ואני מקיים כנסים למשפט התורה, כנסים עולמיים שנתיים כל שנה, כבר 35 שנה, ויש לנו חברים יקרים שמשתתפים כאן בכנסים האלה. אז ברוב ענוותנותו, שנה לאחר מכן, בא לכנס, השנה הראשונה הוא לא הגיע, כי כאמור הוא טיל ספק בכל היוזמה הזאת. שנה לאחר מכן, ברוב ענוותנותו וגדלותו, בא לכנס ואמר, הדרי בי, יש צורך לפתוח בתי דין, דין אמונות לפחות כל שני וחמישי בכל יישוב, בכל יישוב. זה מוקלט רבותיי, כך שאני לא, זה מוקלט, אבל זה גדלות הדרי בי, וכך צריך להיות. אז אין צל של ספק, אנחנו צריכים להניע את הדבר הזה, וזה מונע, ברוך השם, היום, ברוך השם, לומדים דין אמונות בהרבה כוללים. אני זוכר, הכוללים בזמן שאני עדיין יצאתי מעולם הישיבה, אז במה הם עסקו הכוללים האלה? אז הכוללים הישיבתיים עסקו, שוב, בגמרות, בתלמודים שלמדנו בישיבה, כהמשך. אחר כך, לאחר מכן, בא השלב הנוסף, שהכוללים כבר עברו למסלול של לימוד הלכה מעשי. יפה, ברוך השם. נעבור עכשיו לקומה שלישית, נעבור לדין אמונות, לדין תורה, למשפט תורה. חייבים אנחנו להתקדם כי המדינה רבותיי מצפה לנו, היא מצפה לגואלים. אם אנחנו לא נגאל את המדינה, היא לא תגאל. כן? האנשים אשר יסדו אותה עושים את מה לידם, אין להם מידע בשום דבר אחר בנושאים האלה. זה מצפה לגואלים ויש ברוך השם. תענוג, אני חוזר ואומר, כשאני רואה את הכוללים היום בדין אמונות, וכשאני רואה שמסתייסדים בתי דין אמונות, זה דבר אדיר. וגם אני חוזר, 35 שנה שאנחנו מקיימים כל שנה כנסים עולמיים משפט התורה, כל פעם בנושא אקטואלי. אנחנו עושים קבצים, שערי צדק, שמסכמים את ההרצאות האלה. ורבותיי, משפט תורה מתעשר, לא רק רבותיי, במחקרים שהיו, ויפה, והיה לנו מחקרים יפים מאוד במשפט התורה. אבל הלכה למעשה, הם בתי דין אמונות, וזה דבר חשוב למדי. משום כך מוריי ורבותיי, אין לנו צל של ספק שבשעה שאנחנו היום אמורים לקיים את הזהות היהודית של המדינה, אין צל של ספק
שהדבר שאנחנו חייבים היום לעמוד עליו הוא העניין הזה של משפט תורה. אבל מה רבותיי? עת לכל אמר קהלת. ברוך השם, מצליחים עכשיו להחזיר עטרה ליושנה, שבית דין רבני יכול ורשאי לדון כבורר בדין ממונות. עכשיו אנחנו צריכים להטיל משימה על החברים שלנו, חברי הכנסת שנמצאים בכנסת. משימה, לתת תוקף לבתי דין לדיני ממונות, בית דין שיושב בשער. זה פאר רבותיי, שהיהדות חידשה שבכל שער ושער יהיה בית דין. אז הנה, יש לנו בתי דין בכל שער ושער, תנו להם מעמד. כמו נכון, אנחנו דנים כבוררים, אבל אנחנו היום דנים כבוררים ותלויים בבית המשפט. דהיינו, מי שאיננו חפץ לפי אחד מהסעיפים שחוק הבוררות נתן, ויש לו עילה לפנות לבית המשפט, הוא פונה לבית המשפט. שחררו אותנו מעולו של בית המשפט. תנו לבית הדין לדיני ממונות מעמד וסמכות עם ערכאת ערעור בתוכו משלו, מגדולי ישראל. מגדולי ישראל. למה ליצור מציאות כזו שהבוררות שלנו היום עדיין תלויה בבית משפט? אז זה צעד נוסף שניתן לקיים אותו. מדוע? בטענה שאנחנו משרתים את העם. זה בית דין שיושב בשער, נגיש לכל אדם, איננו זקוק להמתין לתור עד שיגיע תורו, ואז כשהוא יגיע לתורו, הוא יגיע לבית המשפט, השופט לפניו הוא עמוס בכל כך הרבה תיקים, ואז הוא, דבר ראשון שהוא מציע השופט, כמעט רוב השופטים, דבר ראשון שהוא מציע, אולי תתפשרו, אולי תעשו כך וכך, כי מסכן יש לו כל כך הרבה תיקים לדון, וגם במה הוא ידון, אם ידון, ואיך ידון, אז למה לא? יש לנו בתי דין שנמצאים בכל עיר ועיר, בכל יישוב ויישוב, זה שירות עצום, אפשר לשכנע הרבה חברים חילונים שיכולים להשתתף בדבר הזה, כי זה שירות חשוב לציבור, נגיש, בני אדם מעוניינים בו, הם מכירים את האנשים, האנשים מכירים אותם, יש להם שיח ושיג, זה לא סתם משפט תורה, זה משפט שמשלב בתוכו שהצדקה, לעשות צדקה הוא משפט, חלילה לפגוע במשפט, לעשות אותו מן צדוקה וחסד, לא, אלא צדקה ומשפט תתחיל בשלום, האמת והשלום אהבו, הרב שדן במקום מתחיל בהליכי שלום, לא הצליח, הוא הולך אל האמת, הוא הולך אל הדין, זה לא יכול לעשות בתי משפט הכלליים, אבל בתי דין שדנים על פי דין תורה, זה המודל שלהם, כי ככה תורה נבנתה, האמת והשלום אהבו, לעשות צדקה ומשפט, משום כך אני חושב שאחד הדברים שאנחנו צריכים לצפות מחברי כנסת שלנו שנמצאים שם, כמו שדאגו להחזיר עטרה ליושנה, להשיב את הגזלה והשיב את הגזלה של גזל, את דיני בוררות לבית הדין דיני ממונות, לבית הדין הרבניים, כך יש לתת מעמד לבית הדין ממונות עירוניים, שאכן באמת יוכלו לדון כבוררים שאינם תלויים בבית משפט, אלא מערכת שקיימת לפני עצמה, ושיש לה ערכת ערעור משלה, וכך בצורה כזו נוכל להתקדם שלב אחרי שלב. לכן אני מנצל את המעמד הנכבד הזה והקדוש הזה, לקרוא לאותם חברי כנסת לפעול למען משפט התורה. יהי רצון לפני אבינו שבשמיים, שהקדוש ברוך הוא אכן באמת יסייענו מעשה רצונו, ונזכה שלא ירחק היום, שאכן משפט התורה יהיה המשפט הנוהג במדינת ישראל, כי רק באמצעות המשפט נוכל להיגאל גאולה שלמה, זוהי גאולה של מדינה, זוהי גאולה של אומה, לא רק גאולה של היחידים. כך נוכל להגיע אל התשועה.